השבוע תעשה משהו שמצד אחד יש נטייה אמיתית והיא נשארת אמיתית גם אחרי השיחה הזאת לא להתייחס לכל איזה לא צריך לעשות סיפור מכל איזה מישהו שאמר משהו כי הרבה אנשים אומרים דברים ואיך אומרים על העיתונים, למחרת עוטפים לזה את הדגים. יש, אפשר להתייחס לעיתונים גם ככה ולידיעות גם ככה, ואז באמת נרגעים קצת, לא כל כך נכנסים ללחץ. זה דבר אמיתי והוא בעצם סיבה למה לא לתת את השיחה שאני הולך לתת עכשיו. אבל חשבתי שבגלל שיש פה דברים שממילא אנחנו עוסקים בהם ומבררים אותם וצריך לעסוק בהם ולברר אותם אז זאת הזדמנות לנו לברר את הדברים מצד עצמנו כי הרי לימדו אותנו קדמונים בעיקר הרב קוק כותב על זה בהרבה מאוד מקומות שיש משפט מפורסם שהרב קוק אמר על עצמו שאם לא היה לו מתנגדים, הוא היה סוחר אותה. כך משפט מפורסם שאמר הרב קוק. אם לא היה לו מתנגדים, הוא היה סוחר אותה. כלומר, שכאשר מישהו אומר משהו נגדך, נגד הדרך שלך, אז בלי להתייחס לאופן שבו נאמרו הדברים וכל זה, שזה ברור שזה לא לעניין, כשאדם אומר שהוא שונא, אני תמיד משתדל להגיד לא יודע, לכל מי שאני יכול לדבר איתו, להגיד לו, אל תשנא אף אחד. את הרשעים מותר לשנוא, משנאיך השם אשנא. אבל אל תשנא, לא אוכל, בטח לא בן אדם, ולא, כאילו, לשנוא זה לא סימן טוב, כשאדם שונא זה לא טוב. בטח זה לא טוב למפקד בצה"ל, בטח לא לאדם בכיר. אם הוא שונא, זה צריך איזה טיפול ככה במידות שלו, ואז הוא יכול לחזור להמשיך להיות מח"ט גדול, בעזרת השם גם רמטכ"ל שיהיה, אבל לפני כן שיעשה ככה כזה שיפוץ קטן ככה למידות שלו. כי לשנוא זה לא, זה בכל מקרה לא טוב בפנים, בטח לא טוב להגיד את זה. זה לא הדרך ולא העניין, לא ניכנס, באמת לא ניכנס ל... לאופן ולצורה ולדרך שבה נאמרו הדברים, כי באמת הם לא היו לעניין מבחינת הדברים האלה. אבל לגופו של עניין, כל נקרא לזה ביקורת לא יצויר, שזאת הייתה ביקורת עניינית, שהייתה נאמרת כמו שאומרים דברים, אנשים רציניים שרוצים לברר דברים, ולא שזה לא חלילה אדם רציני, קטונתי מי אני, אפס אפסים איזה רבת, אולי קיבלתי סמל באיזה גיל 40, אני יודע, נתנו לי איזה סמל, אז מי אני אדבר ליד אנשים שבאמת כל חייהם, כל שנותיהם מוסרים למדינה הזאת בשירות קבע, אז צריך להיזהר בכבודם, מאוד צריך להיזהר בכבודם, אבל באמת ביקורת עניינית שהייתה נאמרת כמו שצריך לומר, היא בעצם כמו אחרות. בעניין הזה, באמת שוב מעמידה אותנו מול צורך אמיתי מאוד לברר לעצמנו את העניין. כי בסופו של דבר, לגופו של דבר, אנחנו באים ואומרים, רגע, באמת מה... זה במידה מסוימת מחריף שוב את השאלה שאומרים אותה גם אנשים לא רק בצבא שהם מחוץ לעולם הדתי ולישיבות ההסדר, גם בתוך העולם הדתי וישיבות ההסדר. יש כאלה באים ואומרים, תחליטו, או שהולכים פה על איזה גדלות בתורה גדולה, רצינית וכדומה, אז יש לזה מקום, איפה עושים את זה? יש ישיבות כאלה שיושבות ולומדות בהתמדה ולאורך שנים, ושם יוצאים אנשים גדולי תורה שהולכים להנהיג את עם ישראל בצורה רצינית מאוד. ואם ממילא זה לא מה שאתם, כי זה לא מה שאתם, אל תגידו שכל מי שנמצא בישיבות ההסדר הוא כזה שהוא הולך להיות גדול הדור, או רב גדול, או איזה איש חינוך גדול, או משהו כזה. באמת גם לא אומרים את זה. אז אם לא, אז
יש דרכים אחרות, אתה רוצה ללמוד תורה קצת לפני, קצת אחרי, תעשה את הצבא כמו שצריך, ואז נוכל להפיק עםך את התועלת כמו שצריך, תצא לקצינים, אז תצא לקצינים, תעשה תפקידים, ויהיה לזה באמת משמעות, יהיה לזה באמת כוח. למה אנחנו צריכים את כל המשמש הזה, אפשר לומר, את כל המורכבות הזאת, ולא נלך עם דברים יותר פשוטים, יותר ברורים, שהרבה פעמים הנפש יותר קלה, באמת, הנפש יותר קלה, אולי תכף נדבר על זה, מאיפה זה מגיע, ואולי צריך קצת לשנות את זה של הנפש יותר קל, אבל זה המציאות בעולם של הנפש יותר קל, בדרך כלל לקבל דברים ברורים, חתוכים וסגורים, והולכים כמו שצריך עד הסוף. אני תמיד נוהג לומר על זה שעל דרך ההלצה, תמיד כשניסו ככה להתלוצץ על חשבונם של ישיבות ההסדר, או בכלל, הציונות הדתית, היו אומרים שבני אדם הולכים במדרכות, ורק חמורים הולכים באמצע הכביש. כלומר, בני אדם הולכים או במדרכה הזאת, או במדרכה הזאת. אבל באמצע הכביש, פעם זה כנראה היה חמורים, אני יודע, היום זה מכוניות. אבל רוצה לומר, מי הולך באמצע? מי הולך באיזה משהו כזה שהוא לא בדיוק פה ולא בדיוק שם? זה חמורי. אבל בני אדם, הם הולכים, או שהוא הולך בדרך הזאת, או שהוא הולך במדרכה הזאת, או שהוא במדרכה הזאת. אז להבדיל, הרבה פעמים זה גם, זו תופעה ידועה, כן, תראו כמה חוזרים בתשובה, חוזרים להיות מה שנקרא לציבור החרדי, וכמה באים לציבור הציוני דתי. זה דבר ברור, כי הוא אומר, בא, אם כבר אני חוזר בתשובה, אז לחזור כמו שצריך עד הסוף. הייתי שם, הייתי על הפנים, עכשיו אני הולך להיות כמו שצריך עד הסוף, בתורה, אז בתורה, זה תורה. אפילו פה ושם עוד אצלנו אתה יכול לשמוע אנשים כאלה שמתבטאים מדי פעם עוד ככה, מתפלק להם איזה ביטוי כזה הוא נהיה רציני, הוא נהיה חרדי, ככה מדי פעם עוד יכול לשמוע אפילו אצל כוחותינו, אתה יכול לשמוע עוד דברים כאלה אצל אנשים שעוד לא באמת חיים במלוא השלמות והאמת את המורכבות הזאת, אבל זה רק כדוגמה לזה שאנשים אוהבים חדות, אנשים אוהבים בהירות, אנשים אוהבים דברים כמו שצריך לעשות משהו, הטבע האנושי, בריא, ישר, אומר, תעשה משהו, תעשה אותו כמו שצריך, תגמור, תעשה משהו אחר כמו שצריך, לא, כל מיני דברים ביחד. אז אני רוצה ככה לפגוע בכמה נקודות שבאמת אני חושב שבצורה אמיתית, אני אומר את זה קודם לעצמי ולכולנו, שצריך הרבה מאוד לברר אותם, ולברר זה לא משיחה אחת, אלא זה להשקיע זמן גם במהלך הלימוד השוטף בדברים האלה. והדבר הראשון, בלי שום ספק, לפני שאנחנו עוברים ככה לדברים יותר של החיים, הדבר המרכזי בעצם שהוא אולי במידה מסוימת הוא חלק מאוד גדול מהעניין מבחינתנו, מבחינת הבירור הפנימי שלנו, זה קודם כל כמה אנחנו באמת חיים את מה שעומד, נקרא לזה במרכאות, בצד השני של המשוואה. זאת אומרת, הרי אם באים ואומרים, למה אתם עושים שנה וארבע ולא עושים שלוש שנים? התשובה לכאורה החיצונית, ואני מקווה שהיא גם כמה שיותר פנימית אצלנו, היא כי אנחנו בזמן הזה לומדים תורה. ואני מדבר כרגע על הערך הסגולי של לימוד תורה. לא על דברים נוספים שנדבר עליהם תכף, מה זה עושה לנו ולחברה הישראלית. נדבר כרגע על עצמותו של לימוד תורה. האם אנחנו חיים באמת, ומבררים את זה לעצמנו, מה אנחנו פועלים פה בעולם, ומי ש יעמיק יותר, יראה שזה גם בעולמות נוספים, עליונים יותר, בזה שאנחנו יושבים ועוסקים, איך אומר נפש החיים, בנגעים והעולות. לא רק אם עוסקים בייחוד השם, אלא גם כשעוסקים בחצייך מקודשת לי, מקודשת מדין ערב. אולי כמה משפטים, רק ככה בשביל, רק איך אומרים? לסבר את האוזן. וכל אחד יראה לעצמו איך הוא משלים את הדברים. בנפש החיים בשער ד' פרק י' ד'.
ולזאת, עיקר חיותם ואורם וקיומם של העולמות כולם על נכון, הוא רק שאנחנו עוסקים בה כראוי. כי קודש ברוך קודש בריחו, ואורייתא וישראל כול אחת. שכל אחד מישראל שורש נשמתו העליונה מדובק ונאחז באות אחת מהתורה, והיו לאחדים ממש. ולכן אמרו בראשית רבה שמחשבתם שישראל קדמה לכל דבר, ולא בא לחוק מה שאמרו שהתורה קדמה לכל דבר, כי הכל אחד בשורשם. ואז הוא מביא את הדברים הבאים. והאמת בלי שום ספק כלל. אני קשה להחליט פה מה לקרוא ומה לא, כי הכל פה דברים פשוט נפלאים, אז תראו אחר כך לבד, אבל אני בכל זאת. והאמת בלי שום ספק כלל, שאם היה העולם כולו, מקצה ועד קצהו, פנוי חס ושלום, אף רגע אחד ממש, מהעסק והתבוננות שלנו בתורה, ברגע או כרגע היו נחרבים כל העולמות, עליונים ותחתונים, והיו לאפס ותוהו חס ושלום. וכן שפעת אורם או מיעוטו חס ושלום, הכל רק כפי עניין ורוב עסקנו בה. האם אנחנו מבינים את הדבר הזה שבאמת, איך הגמרא בסנהדרין אומרת? יש גמרא בסנהדרין בדף כ"ו, דורשת את המילה תושייה, לתורה קוראים תושייה, אחת הדרשות, יש כמה דרשות שם בגמרא, אחת הדרשות, דברים של תוהו שהעולם מושתת עליהם. דברים של תוהו זה דברים, מה שנקרא, אוויר, תוהו. לא מרגישים את זה לכאורה. מה זה? דיבור באלמה. וזה נוטריקון, תושייה, דברים של תוהו שהעולם מושתת עליהם, כפשוטו. זאת אומרת, העולם מושתת עליהם, שאומר, אם תיאורטית חלילה היה מצב כזה שאין לימוד תורה רגע אחד בעולם, להבין את הדבר הזה שבאמת העולם היה נחרב. ידוע הסיפורים, ידוע על הגרנגין שאומרים עליו שהוא היה לומד במוצאי יום כיפור. ככה סיפור מפורסם על הגרא שמוצאי יום כיפור, היה נשאר עוד שעתיים ללמוד, כי היה אומר כל העולם עכשיו הולך לאכול, חס וחלילה הרגיש אחריות כזאת שהעולם ייפול עכשיו, אז הוא נשאר ככה ללמוד עוד שעתיים כדי שהעולם לא ייחרב. אז זה ככה, אפשר לבנות על זה שהשעון בעולם הוא מסתובב, זאת אומרת שלא כל היהודים בארץ ישראל, אבל כשכל היהודים יהיו בארץ ישראל, נצטרך לחשוב על הדבר הזה, איך עושים לימוד גם בלילה, איזה משמרות כאלה של לימוד גם בלילה, וודאי בצהריים, וכל מיני דברים כאלה. לא פשוט, כמו להבין שמעולם חס וחלילה רגע בלי תורה, הוא פשוט, אין, כאילו הכרת את העמודים של הבניין. ויותר מזה אומר נפש החיים, שפע האור או מיעוטו, הכל לפי העניין של לימוד תורה. כמה השפעה תהיה בעולם, כמה הכל, כמה גשם יהיה, כמה הצבא ינצח או לא, כמה הכלכלה תצליח או לא, כמה המדיניות תצליח או לא, הכל, כל השפע שכולנו רוצים, מה כולנו רוצים? הצלחה, ביטחון, שגשוג, התפתחות, בכל המובנים. כל הדברים האלה יסודם לא כמו שהעולם חושב. אני אמרתי היום, ישבתי באיזה קבוצה בבוקר, אמרתי, תתפסו איזה יהודי לצערי, גם יהודי דתי, חלק, אני מקווה קטן. תשאלו אותו, מה מניע את עם ישראל? מה מניע את העולם? יגיד לך, יש כזה מושג, הגלגלים של הכלכלה. יש כזה מושג, הגלגלים של הכלכלה. כאילו, מה זאת אומרת מה מניע? אנשים קמים בבוקר, יש תעשייה, התעשייה עושה דברים, זה יוצר עבודה, אנשים יש כסף, קיבלו משכורת, הם יכולים לקנות, אז זה יוצר עוד תעסוקה, והעסק עובר. ואז יש אחוז צמיחה, 4%, וכולם מבסוטים, ואנחנו מקום די טוב בעולם, ומצב טוב, יש מה שמניע את ה... כשככה מסתכלים, הכל חיצוני, הכל רק באמת על החיים עצמם, על הכלכלה, על הזה, בסדר, אנחנו לא, אין לנו שום דבר נגד זה, להפך, התורה היא תורת חיים, והיא בעד התפתחות של העולם. אבל מה מניע את כל זה, ולקראת מה כל זה הולך, זה הכל נמצא פה. ממשיך עוד, מביא מדרש, שוקב עמודי 6, אלו תלמידי חכמים. למה הם נשאלו לעמודים שהם עמודי עולם? שנאמר, אם לא בריתי יומם ולילה. במשלי חוכמות בנתה ביתה הקדוש ברוך הוא, אם זכה אדם למד תורה וחוכמה, חשוב לפניי כמו שברא שמיים, וכאילו העמיד כל העולם כולו. אמר הקדוש ברוך הוא לישראל, בניי, היו מתעסקים בתורה יומם ולילה, ומעלה אני אליכם כאילו אתם מעמידים את כל העולם.
ובזוהר אחר כך, כל מי שישתדל בתורה בכל יום, יזכה להיות לו חלק בעולם הבא, והתחשב לו כאילו בנה על מין. דעה באורייתא, עיד בני על מין והשתכלל. קיצור, זה אין סוף מקורות לדבר הזה, שכל קיומו של העולם בנוי על לימוד תורה, ועוד פעם, לימוד תורה זה נפש החיים, אומר בתחילת שער ד', זה לא עכשיו זמן להאריך בכל הדבר הזה, ברוך השם לומדים פה נפש החיים בבקרים, אני לא יודע, אני חושב שעוסקים שם בשער א', לא, מה לומדים שם, אבל בעזרת השם, יתמידו ויגיעו גם לשער ד', אז אתם תראו דברים פשוט, פשוט פלאי פלאים, מה שיש פה. מי שמפנים את הדברים האלה ומבין בעצם מה קורה פה, מה נעשה בבית המדרש, קודם כל לעצמו, לא צריך לתת הסברים לאף אחד, לא מישהו אחר בחוץ, קשה מאוד שיבין את זה. בטח לא אדם שגדל בתוך עולם של תורה, וצערנו אפילו אנשים, מה שנקרא דתיים, הם לא תמיד עוד חיים את באמת בעומק, את המובן הזה של התורה הסגולית ומה הכוח שהיא פועלת בעולם. אבל בואו לא נדבר על אחרים, בואו נדבר על עצמנו, בואו נדבר כל אחד על עצמו בפנימיותו, כמה הוא מאמין בזה, כמה הוא חי את זה, וכמה הוא יודע בתוך תוכו, למרות כל מיני ביקורות וכל מיני דברים שיש בחוץ על מה הוא לא עושה, הוא יודע מה הוא כן עושה. הוא יודע שהוא במינימום 3.5 שנים האלה, שהוא לומד תורה. לא מדבר על יותר מזה, ולא מדבר על כל הלימוד תורה, שהוא לימד כל החיים שלו, שתכף נאמר על זה מילה. אבל קודם כל בבחינה הזאת, של מה שהוא עושה כאן ועכשיו, זה בלי זה בכלל אפשר ללכת צעד קדימה. אבל כמובן זה לא איזה מספיק איזה ידיעה מופשטת, אלא זה משהו שצריך לתת גם את אותותיו, זה משהו שבאמת מתחיל, בית המדרש מרגיש אותו, כי אנשים מתחילים להרגיש אחריות, להרגיש את האחריות הזאת, שמי יודע איזה פגם בשפע, ואיזה חולשה בעמודים האלה של העולם, אנחנו עושים כאשר כל אחד לא מגלה את האות שלו בתורה, כי התחלתי את הפרק עם זה שהוא אומר שלכל יהודי יש אות בתורה. יש 60 ריבו אותיות בתורה, ויש 60 ריבו אותיות בתורה, ו-60 ריבו אותיות לישראל. וכל יהודי הוא אות בתורה, וכשהוא לא בונה את החלק שלו, והוא לא עושה את העמוד שלו, הוא לא שם את היציקה שלו, לך נדע, מבהיל לחשוב מה אנחנו מחסרים, מה אנחנו פוגעים, ואיזה שפע אנחנו חלילה מונעים מאיתנו ומעם ישראל בזה שאנחנו לא מתאמצים מספיק על הדבר הזה. בצורה חיובית נגיד, כאשר אנחנו עושים את זה, ועושים את זה כמו שצריך, ואנחנו עובדים על זה, ולאט לאט מתקדמים בזה, ברוך השם, כל אחד לפי דרגתו ולפי עניינו, לפי גילו ולפי כל העבודה שהוא עושה וכל הסייעתא דשמיא שיש לו, יותר ויותר חש בתוכו, ומרגיש את הדבר הזה, מרגיש מה זה תורה, מה זה עושה, מה זה בונה, ואז אם אלה הוא קודם כל יודע ודאי בתוך תוכו שהוא פועל פה פעולה עצומה מאוד בעולם כולו, בוודאי בעם ישראל, דברים פשוטים. עוד דבר אחד בעניין הסגולי הזה, אנחנו מזכירים את זה הרבה פעמים, ורק נאמר את זה במשפט אחד, את איגרת שין א', הוא מגילים לקרוא לה איגרת אש, באיגרות ראייה, שתאר לעצמי שהמבוגרים יותר כבר יודעים אותה בעל פה, ומי שלא, אנחנו נוהגים לומר על זה, שזה מהנכסי צאן ברזל, שכל אחד בסוף, כשאומרים לו איגרת אש, כבר אומר, בסדר, עזוב, תמשיך הלאה, כבר אנחנו יודעים את זה, אתה לא צריך להגיד, אנחנו יודעים מה זה אומר, אבל כיוון שיש פה גם צעירים שאולי עוד לא זכו לזה, אז אני אומר, תראו שם, וכשמישהו שואל את הרב קוק, תן לי חיזוק בעבודת השם, בלימוד תורה, משהו שייתן לי ככה איזה דרבון, מה אני עושה בדבר הזה? אומר לו הרב קוק, תדמיין בעצמך שאומרים לך, אתה יכול לעמוד עכשיו באיזשהו מקום, לא יודע, ליד ארון הקודש, לעשות איזושהי פעולה קטנה, לפתוח את הארון ולסגור, ובזה אתה עכשיו עושה איזה דבר מאוד טוב לכל העולם. תארו לכם שמישהו עכשיו אומר לכם, תשמעו, אתם עכשיו יכולים לעשות איזו פעולה, ויבוא לא יודע, גשם, נגיד גשם זה דבר שצריך, אם היינו מדברים לפני שבוע, עוד יותר, אבל עדיין כנראה צריך עוד הרבה, למרות המנה היפה שהקדוש ברוך הוא השם נתן לנו, אבל עוד הרבה חסר. תראו לכם שמי שבא ויגיד לכם, בוא, לך לאיזה מקום, מאמץ קטן, לך לאיזשהו מקום, תעשה איזושהי פעולה, ותראה, אין, מחר יורד גשם.
אומר הרב קוק, מי לא היה רץ לעשות את זה? מי לא היה רץ לעשות את זה? ברור, כי מה אומר, צורה טבעית, הוא אומר, יש אדם שלא רוצה להביא טוב לעולם, זה כמובן נקודת הבסיס, שאדם רוצה להביא לעולם טוב. אומר הרב קוק, תנסה לחשוב שאתה, בעבודה הרוחנית שלך שאתה עושה, בלימוד התורה שלך, אתה פועל עכשיו ברגע זה דברים עצומים, טובים לעולם, שאתה לא תמיד רואה אותם בצורה ישירה אולי, ובגלל זה כמובן יותר קשה, כי אם כל אחד היה רואה אחרי 5 דקות של הלימוד שלו, איך פתאום הכל זז, אז היה באמת חוכמה קטנה להתחזק בדבר הזה. אבל פה בשביל זה צריך אמונה. בשביל זה צריך אמונה בזה שהעולם כולו, עם ישראל כולו קשור ביחד, נשמות ישראל קשורות ביחד. יש פה מהלך אחד, וכל אחד שמעלה את עצמו, יוצר בכל המערכת, יוצר עלייה מאוד מאוד גדולה. הנקודה השנייה, מוכרת יותר, נחזור עליה בקצרה, תמיד צריך לחזור על הראשונות. ללימוד תורה יש השפעה סגולית ויש השפעה מעשית. השפעה מעשית זה מה שחזל אמרו, תורה מביאה את האדם לידי זהירות, תורה מביאה את האדם לידי בניין נכון ושלם של האישיות שלו, של המידות שלו, זה תורה כשהיא אמיתית, חס וחלילה. תורה שלא מובילה לדבר הזה היא חס וחלילה תורה שנלמדת בעקמומיות, שנלמדת למטרות חיצוניות לגמרי, לא באמת בשביל להיבנות, לא באמת בשביל להתפתח, לא באמת בשביל לתרום, לא, כל מיני חס וחלילה סיבות חיצוניות, אז היא לא תפעל והיא לא תעשה משהו משמעותי, אלא אדם יישאר כמו שהוא יישאר. אבל, בהנחה, שהיא בוודאי נכונה לרובנו ככולנו, אם חס וחלילה אצל מישהו זה לא נכון, אז ודאי שצריך מהר לעשות בעצמו את החשבון נפש הזה. בהנחה שאנחנו ודאי נכנסים לעולם של תורה ונמצאים בעולמה של תורה כדי להיבנות וכדי להתפתח. אז צריך להבין בלי שום ספק שנוצרת פה רמה אחרת לגמרי של אדם. אדם שמתחיל את החיים שלו, שנשתל בתוך תורה, איך מתחיל שם התהילים בפרק א', שתול, איך שם הפסוק? והיה כעת שתול על פלגי מים, אשר פריו ייתן ביתו ועלה הוא לא ייבול וכל אשר יעשה יצליח. לא כן הרשעים שהם כמוץ אשר תדפנו רוח. אבל לפעמים זה נראה שכשאדם נשתל בתורה הוא להפך, הוא נהיה כזה אדם מצומצם, הוא כל הזמן בתור בית מדרש, הוא כזה עושה כל היום אותו הדבר, לפעמים אתה מסתכל לחוצה, אתה אומר, וואלה, יש אנשים כאלה פתוחים, כל היום שומעים כל מיני דברים, ורואים כל מיני דברים, ותקשורת, ומחוברים, וכל מיני, כל היום תוך תורה, עוד סוגיה, ועוד דף, ועוד פרק במערל, ועוד פסקה ברב קוק, ועוד הלכה בשורה, מה זה עושה להתפתחות, לאפשרות, לעלה הוא לא ייבול, פתאום ייתן פירות, והענפים פתאום, אבל תראו מה קורה בעץ. מה שקורה בעץ, השורש לכאורה מחובר באדמה מקובל, לא יכול כל רגע לזוז למקום אחר, אבל הוא, כל השתרשות שלו נוספת באדמה, כל עומק נוסף שיש לו באדמה, יוצרת אצל הענפים והפירות עוד כוח ועוד התפתחות ועוד השפעה אינסופית. זה דרכה של תורה, דרכה של תורה אמיתית, וזה, אגב, את התוצאות של הדבר הזה באמת לפעמים רואים לא מיד, וזה גם כן נושא שהוא אחד הדברים בעומק שנמצאים פה, כי אנשים לפעמים אוהבים לראות דברים שרואים את התוצאות שלהם מיד. ודרכה של תורה, וכל שכן, כאשר הרעיון הוא שנכנסים לעולמה של תורה ציבור רחב. ועל זה אנחנו מדברים הרבה. אנחנו בארץ ישראל. ארץ ישראל זה מקום של כלל ישראל. זה כבר לא יהודים מפוזרים. זה מקום של ציבור. הגאולה לא תבוא מאיזשהו קבוצת איכות אחת שהיא תרים את העולם. התהליך של הגאולה, שהוא בגלל זה הוא כמעה, זה לא במקרה הוא כמעה, הוא כמעה, והוא לאט לאט, בגלל שהוא צריך להכניס לתוכו את כל הציבור. לא רק ציבור, איזה עשירון עליון.
הוא צריך להכניס לתוכו את כל הציבור. ואני לא יכול להאריך פה במקורות, אבל יש איגרת נפלאה של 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 הרב קוק, ועכשיו לא אני יכול אחר כך בשניות לבדוק אותה, שהוא מסביר בחלק ג' למה הגאולה היא כמעה כמעה. אומר שם הרב קוק שהסיבה היא שבגלל שזה צריך להבדיל מהגאולה הראשונה, מגאולת מצרים, שהיא הייתה אלוקית והיא באה מלמעלה. כשזה בא מלמעלה, אז זה לא באמת, זה לא משהו אמיתי מבחינת הציבור שהוא שותף לזה. בעצם הקדוש ברוך הוא עושה את הגאולה, ויש גדולים בדור שמובילים את זה, אבל הציבור עצמו לא שותף. הגאולה האחרונה היא גאולה של הציבור. היא גאולה שהציבור שותף בה. הקדוש ברוך הוא עושה את הצעדים שלו ואנחנו סומכים עליו. אבל זה גאולה של הציבור. וכגאולה של ציבור, זה גאולה שהציבור צריך להיות שותף בה כולו. ולא מספיק פה לבנות עולם של תורה לחלק מסוים, אלא הציבור צריך להיכנס לתורה. כל אחד צריך למצוא את המקום שלו, כל אחד יש לו את הזה שלו, כל אחד יודע מהו ומי הוא, ולא בסדר, זה לא אומר שבהכרח כל דבר מתאים לכל אחד. אבל ברמת העיקרון, מספר שנים של תורה זה דבר שלהרבה אנשים במאמץ יכול להתאים. יש כאלה שזה בא להם בקלות, יש כאלה שצריכים להתאמץ, יש כאלה שצריכים להתאמץ מאוד, אבל זה שותל את העץ של ציבור רחב עמוק בתוך השורשים העמוקים של האדם עצמו. וכשאנחנו עושים את זה, אנחנו יוצרים לחברה הישראלית. לחברה הישראלית אנחנו יוצרים רוח. ובלי הרוח הזאת, חברה לא יכולה להתקיים. בעם ישראל לא יכול להתקיים, כל חברה לא יכולה להתקיים. כל עם לא יכול להתקיים, אבל אצל הגויים מספיק רוח קטנה. יש להם איזו רוח מצומצמת, היא מספיקה להם, לשבע המצוות שלהם, למינימום של השליחות שלהם בעולם זה מספיק. עם ישראל לבצע את השליחות שלו בעולם, להביא אמונה, להביא מוסר, ערכים לכל העולם, צריך בשביל זה רוח עצומה. הרוח הזאת זה לא משהו שנבנה בחמש שנים שנמצאים בישיבה, ואחר כך כל אחד חי לעצמו, זהו, הוא עבר, הוא עשה את שלו, ועכשיו כבר הוא, מעכשיו רק מתחיל איזה תהליך של ירידה. הפוך. הפוך. החמש שנים ישיבה, כמה שזה יהיה שנים טובות ומלאות, זה הכל רק המילוי של המנוע, מילוי, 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 שעכשיו מזה הוא מקבל דחיפה, ועכשיו כל החיים הוא כל הזמן מחפש את הדרך איך הוא חי את התורה הזאת בחיים. איך הוא ממשיך ללמוד תורה, ואיך הוא ממשיך לחיות תורה, ואיך בכל מקום שהוא נמצא, במשפחה שלו, בקהילה שלו, בעבודה שלו, בצבא שהוא עושה, במילואים, בכל מקום, בתור שלו, בסופר, איך הוא אדם מלא ברוח, מלא בערכים, מלא במוסר, מלא באמונה, מלא באידיאלים, ברצון לטוב, להיטיב, לפעול, לתרום, עם זה הוא יוצא לחיים. ואם זה יוצא לחיים, הוא יוצא ל-120 שנה של שליחות. לא שנה וארבע, ולא שנה ושמונה, לא שלוש שנים, ולא ארבע שנים. כל זה מושגים שאני לא צריך חס וחלילה לבטל אותם, כי אי אפשר להתעלם מזה, שיש פה צבא, ויש פה, יש פה, יש פה חוק, יש פה סדר של המדינה, שאת זה צריך לעשות. אבל מצד שני צריך מאוד להיזהר, למקד את כל הדיון, מה עושים בשלוש שנים האלה, או בחמש שנים, בארבע שנים האלה? כי אם היית טוב בארבע שנים האלה, מה תעשה אחר כך זה לא משנה. נגיד לך אותו יהודי, או גם אחרי, מצידי אחר כך, עשה מה שאתה רוצה, לך לעסקים שלך, תהנה מהעולם, תעשה, מה בראש שלך, מה אכפת לי? אני רוצה את הארבע שנים שלי, תן לי אותם כמו שצריך. זה מה שאני רוצה ממך. אני עכשיו מפוקד על אחראי פה על החטיבה הזאת, אני צריך פה קצינים. אתה מדבר איתי על אלי במילואים, אתה מדבר איתי על אנשי רוח, על רוח שתהיה בצבא ועל רוח בכלל שתהיה בעם, אבל מחילה, עוד פעם אמרתי, אפר אני לרגליו, בכל מה שקשור לביטחון, אפר ואפר. אבל בכל מה שקשור להבנה פשוטה, שאגב, יש גם קציני צבא אחרים שמדברים אחרת היום ובעבר, מבחינה זאת שהם כן תופסים את העניין הזה, שמה שמחזיק את הצבא, זה הרוח הלאומית. יש אנשים שמבינים את זה, שמה שמחזיק את הצבא באמת, זה הרוח של העם. ומבינים שכמה שיהיה, כמה שיהיה, שהצבא יהיה גדול ויהיה לו נשק וכל מיני דברים, אם בעם לא יהיה ערכים,
אם לא יהיה, אם לא יהיה הרבה הרבה אנשים שבאמת בתוך הציבור יחיו בגדול כמו שצריך את הערכים האלה, חס וחלילה הצבא עצמו לא יהיה לו את ה, לא יהיה לו את ה, את ה, את המניפה מסביב שנותנת לו את הכוח. אנשים צריכים להרגיש שנלחמים על דרך, על צדקת דרך, על משהו אמיתי, על משהו שהעם עומד מאחוריהם, מישהו דוחף אותם, מישהו שולח אותם לשליחות הזאת. צריך להבין ולחיות ולפעול בהתאם לדבר הזה, להכשיר את עצמנו, מה שאנחנו עושים פה בישיבה, הכל נועד, זה מתחיל ממה שעושים בתוך הישיבה, הכל נועד לבנות פה את האישיות הפנימית של האנשים בבחינה של ציבור. וזו נקודה מאוד חשובה, בבחינה של ציבור. וגם על זה יש לנו הרבה איסורים, בגלל שאנחנו רוצים ציבור, ואנחנו לא מוותרים על אנשים, אז לכן הדרך היא מאוד קשה, כי חלק מהציבור בהתחלה מאוד קשה לו, ואנחנו כל הזמן עמלים ולא ישנים בלילה, ולחשוב איך מחברים את האנשים, איך בונים להם את הרצון, איך מחברים אותם לתורה, איך קושרים אותם לאמת הגדולה הזאת של תורה. כי זה לא פשוט, כי לא כולם מגיעים ככה, ולא כולם בקלות, זה בא להם, ומצד שני הם צריכים לעשות יותר מאמץ, זה לא רק שמישהו צריך לעשות זה בשבילם, אלא נדרש מהאנשים להתאמץ יותר, נדרש מהאנשים להבין על מה הם באו, ולהבין שאם יש ביקורת, לפעמים היא גם מוצדקת, בגלל שבאמת חלק מהאנשים, באמת, באמת לא עושים ברצינות את הדרך, ואז לא נתפלא שיש גם ביקורת, הביקורת היא כללית, ודאי שהיא לא שייכת לכל האנשים. אבל היא בגלל שחלק מהאנשים לא אמיתיים ולא עושים את הדברים בצורה כמו, ש, כמו שזה לפי האמת האידיאלית שעומדת ביסודה של הדרך. ולכן אנשים צריכים לעשות את המאמץ, ואנחנו צריכים כולנו, זה לא רק משהו של הצוות, של הזה, אלא גם כחברים, לעזור כולם אחד לשני להיות מובלים פנימה לתוך האור הגדול הזה של התורה, ואז אנחנו יכולים להיות לא רק רגועים, אלא להיות משוכנעים ב-100% שאנחנו לחלוטין יוצרים דברים עצומים גם בצד הסגולי וגם בצד המעשי של מה שזה בונה האנשים, שזה פשוט בונה גם לצבא וגם לחברה. נקודה אחרונה בקצרה. הזכרתי את זה בהתחלה. היסוד הזה של היכולת להפוך את מה שנראה כדבר פשרני ובינוני, להבין ולהעמיק ולחיות את זה, ממילא גם זה ייראה החוצה, זה קודם כל צריך לחיות את זה בפנים, שהוא לא פשרני ובינוני, אלא הוא האמת של הרצון לחיבור בין ערכים גדולים. זה דבר שמיוחד לארץ ישראל. בגלות, ושוב פה בלי להאריך במקורות, אבל יש פסקה ידועה שאולי מי שככה בכל זאת זוכר בעל פה מקורות, אז באורות התורה בפרק י' ג' פסקה ד' בפרק על תורת ארץ ישראל, יש שם פרק, יש שם פסקה שהרב קוק מדבר על זה, שבחוץ לארץ אי אפשר היה לתפוס דברים מנוגדים, לתפוס אותם כשילוב. זה היה בלתי אפשרי. כמו שבתורה אנחנו יודעים, בעניינה של תורת ארץ, אנחנו יודעים שבדי חכמים בבל נקראים חובלים. שהם חובלים זה בזה בהלכה. כשאחד אומר סברה, השני אוטומטית מתנגד לו, והוא יותר חושב על הסברה שלו, ויותר קשה לו לקבל. בארץ ישראל נקראים נועם. והנעימות הזו שיש בארץ ישראל, זה נעימות שמאפשרת לאדם, אם זה בלימוד תורה, זה מאפשר לו לחשוב את מה שהוא חושב, להיות אמיתי עם מה שהוא חושב, ובכל זאת להיפתח ולגלות מקום בלב שלו ובראש שלו, לקבל גם את הסברה ואת המחשבה של השני. אומר הרב קוק, זה לא רק בלימוד תורה, אלא זה גם בחיים. בחוץ לארץ היה קשה מאוד לחבר בין תחומים. אם אתה איש רוח, אז אתה איש רוח עד הסוף. אם אתה איש מעשה, אתה איש מעשה עד הסוף. אם אתה איש של הלכה, אז אתה איש של הלכה עד הסוף. אם אתה איש של אגדה, אתה איש של אגדה, של אגדה עד הסוף. אם אתה כזה גם וגם וגם וגם, זה לא הולך. זה לא הולך כי אתה, או שאתה זה ואתה חי את זה כמו שצריך, התחום השני קשה לך איתו, אתה לא מתחבר אליו.
בארץ ישראל צריך להבין גם בעניין הזה, יש הנהגה אחרת. יש הנהגה אמיתית. זה המציאות שלנו. זה מציאות של נעימות. זה מציאות שמאפשרת לחבר ערכים שהם עולמות אולי באמת, שיש בהם בהחלט שינוי גדול. כל אחד פה שהיה בצבא כבר יודע איזה סוג של איזה שוק קטן הוא מקבל ככה בשבוע הראשון בצבא. כי מי עולם כזה רגוע ועדין ורוחני כזה של הישיבה נכנס לעולם של לחץ, של זמנים וצעקות ומשטר וגיוד תוך הכל נמדד בדקות ושעות ויודעים כבר חודשים קודם מה הולכים לעשות כל שבוע ובוחן ברור ובוחן מסלול ובוחן לא יודע מה וקצחר ושמצחר וכל הזמן אתה, יש לך כל הזמן דברים מאוד מאוד מדידים וברורים וזה שאתה צריך לעמוד בהם ולחץ עולם אחר לגמרי מעולם רוחני שאתה ככה הולך לטווח ארוך ובונה דברים לעומק וזה, כן, זה באמת לא פשוט. זה באמת לא פשוט. אבל זה בדיוק העניין. העניין בארץ ישראל, יש לך, אנחנו כולנו מצד אחד היינו, מה שנקרא, זה לא, אנחנו לא אוהבים את הביטוי, מתים על, אז נגיד חיים על, אנחנו חיים על לימוד תורה, היינו רוצים לשים לימוד תורה ככה, לשבת, לימוד כמה שנים, אז זה כיף, כמה פעמים אני שומע חבר'ה לפעמים לפני הצבא, באים אומרים לי, הרב, מה זה, אני עכשיו בשיא אחרי שכזה שהיה לימוד, עכשיו פתאום נפל לי הצבא הזה? מה זה בא לי עכשיו כאילו עוד איזה שנה, שנתיים להמשיך? ברוך השם, באמת תאווה נפלאה ורצון נפלא, מצוין. צד שני, באים לצבא, פתאום אותו אחד שבצבא אמר לך שהוא רוצה, בישיבה אמר לך, אני מוכן להמשיך, פתאום הוא בא לצבא, פתאום הציעו לו קורס פקדים, פתאום הוא רואה שהוא מצליח, הוא אומר, תשמע, נראה לי שאני אמשיך, אני הולך לזה, אולי אני אחתום. ואני אמשיך קצינים, רוצה לעשות שירות מלא, ארוך, כמו שצריך, רוצה לעשות, לתרום, כי הוא נמצא שם, והוא, ברוך השם. אז מה עושים? מה עושים כשנקראים בין הדברים? האם כשנקראים בין הדברים, אז אומרים, טוב, בוא נחתוך וניקח או לפה או לשם, או נגיד, שמע, אנחנו באמת רוצים בגדול, וזה כל העניין. האם אנחנו מסוגלים ויכולים, ואני מאמין שכן, לעשות את זה, ובגדול, אנחנו יכולים. לעשות את זה בגדול, וזה אומר גם את הצד של הלימוד, עם ההכרה של האנשים שנכנסים, כך זמן לפעמים, אנחנו מכירים את זה, ומבינים את זה מצד אחד, מצד שני אנחנו טובים מעצמנו, וטובים מכולנו, לעשות את כל המאמץ, ולא לוותר, ולא להתפשר, אלא באמת להבין את הערך של תורה, ולתת בזה את כל המאמצים שיש בעולם, מתוך ההבנה של מה שאנחנו עושים. מצד שני, בחלק הצבאי, לתת את הכל, באופן מעשי אנחנו יודעים, יש כאלה באמת שייכים ליותר מזה, אז הם ממשיכים ליותר, זה כבר עניינים אישיים, כל אחד בדיוק המסלול שלו, אבל הרצון הזה לבנות גם את העולם הזה, כמו שצריך, עם כל מה שדיברנו בעולמה של תורה, מצד שני, לבנות לעם ישראל קדר צבאי רציני, שנותן פה מענה גדול, גם בפועל בסדיר, גם בעזרת השם במילואים, גם אנשים שיוצאים לפיקוד, ואני במקום עוד פעם אותו אחד שאני עפר ואפר בגללו, הייתי לוקח את הבן אדם גם למסלול אחד של פיקוד, כי הייתי מסתכל על הערך הסגולי שלו, ולא רק על הערך הפרקטי שלו. אוקיי, הוא לא נותן לי שלושה מחזורים, מה הוא כן נותן לי? איזה ערך מוסף יש פה, אם אנחנו כאלה? איזה ערך מוסף יש ליהודי הזה כשהוא נמצא פה בתוך המפקדים? לא להסתכל גם על זה? אני חושב שצריך להסתכל על זה, אם נהיה רואים לזה, גם יסתכלו על זה אחרים, בעזרת השם נעשה ונצליח.